זה לא כל טעים, אני יכולה לחזור להיות עם אף חלק, בלי פצע. ובא לי להיות עם אף חלק. אף נקי, אבל יישאר לי צלקת. ונהיה לי אדום עכשיו. אבל כואב לי. אבל אני יכולה להסתיר את זה עם קונסילר, זה ברוד. מה עושים? להוריד או לא? כל מי שאני רוצה להוריד. כל מי שרוצה שאני אוריד. יש רשמות גרועות. אני רוצה שתורידי. כל מי שלא רוצה. שתהיה לייק. ביי.